Hello everyone and welcome to this year's fifth grade show. This year, we had to be more creative than previous years. We decided to make a movie in IVRIT. It was not easy to do everything on Zoom and camera because we really wanted to be on stage. Still, we sat, thought, wrote, and shot our film. Our movie, If I Had One Wish, tells the story of fifth graders who find a magic spinning dreidel with a genie inside. They think that the wishes that he will fulfill will fix their lives. But then they understand that there are wishes that can actually complicate their life and not really fix it. The children learn to be happy with who they are and what they have. The famous sage Benzuma said, "Who is a rich man? He who is happy with what he has." When we are happy with what we have, we feel the best in the world. The children discover that only with the help of good friends can one fulfill wishes that will endure forever. Moroshra. No one will understand. Let me translate. Shalom lekulam, ubruchim haveim le'atzaga hashana shel kitahe. Hashana hayinu tzrichim liyot yoter yetzirati mishanim kodmot az yatzanu bishvachem seret. Se lo haya kal la'asot hakol bazum kiratzinu liyot al habama. בכל זאת ישבנו, חשבנו, כתבנו וצילמנו את הסרט שלנו. בסרט שלנו, אם הייתה לי משאלה אחת, מסופר על ילדים בכיתה ה' שמוצאים סביבם קסמים עם ג'יני סגול וחושבים שהמשאלה שהוא יגשים להם תסדר להם חיים יותר טובים. אך הם מבינים שיש משאלה שעלולות לסבך את הכל ולא ממש לסדר אלא להפך ולסבך את החיים. הילדים לומדים להסתפק במועט. חכמנו אמרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. כאשר אנחנו שמחים עם מה שיש לנו, אנחנו מרגישים הכי טוב בעולם. הילדים מגלים שרק בעזרה חברים טובים אפשר להגשים משאלות שישארו לעד. אוקיי, אפשר להתחיל? שלום ילדים וילדות, השנה בית הספר עורך מופע כישרונות. כישרונות is your talent. אז אם יש לכם כישרון בריקוד, שירה, הצגה או כל דבר שאתם ממש ממש טובים בו, תשלחו לי אימייל עם וידאו או לינק ואני אשמח לראות אותו. להתראות! יואו, איזה יופי, אני רוצה להיות במופע הכישרונות של בית הספר, אני יודעת לשיר. גם אני רוצה להיות במופע, אני יודע לרקוד. כן, גם אני רוצה להיות במופע, אני אשלח אימייל למור אושרה. סביבון מזהב. וואו, הוא ממש יפה. אני אשים אותו בכי שלא ילך לאיבוד. נו, בואי תשחק איתנו, אנחנו משחקים בחדר. אני כבר באה. נו, מהר, מהר. כמה זמן לוקח לה? יקיר לי, סבנות למה שאת תמיד אומרת. כן, סבנות, הנה לא הבאה. מה דיברתי עם הבנים? רציתי לשחק איתם, אבל הם לא רוצים. אל תשתלב, אל תדע שכאשר הבנים משחקים, הם לא מספרים אף אחד למשחק. אני יודעת, הלוואי שהיו נותנים לשחק איתם. הייתי מראה להם את
הכישרון שלי. אני יודעת, את משחקת כדורסל ממש טוב. אני לבש בגדים דומים, ונקנה כדורסל בסדר לראש. כן, אני רוצה גם קשת רעודה לזה. רעיון ממש טוב. אני אגיד את זה לגברת H. כן, בנות, איך אני יכול לעזור לכן? יש לנו רעיון. מה הרעיון שלכן? אנחנו רוצות להקים קבוצת כדורסל לבנות. כן, אנחנו גם אוהבות כדורסל, והבנים לא נותנים לנו לשחק בסל של בית הספר. בוודאי, אני יכול לתת לכן את הסל שבמגרש הטניס. בנות שולטות, אין ספק, מצידנו התנתק שעות יותר יפה, מגבשות יותר טוב, בניגוד לכן גם נוהגות בנות הן עם הרבה יותר חכם תפלו וגם הרבה הרבה יותר סטריטו מתביישות ברגשות, אנחנו לא בוחות בסתר אם חברה קוראת לי לא רואה אותך ממטר הם שולטים, זה ברור ומובן לא קלטן את זה עד כאן אז חבל על הזמן חייבים לנצח חולים על משחקים לכן אנחנו גם מצחיקים זה לא כוחות בנות זה לא הולך להיות קל אנחנו לא סופרים אתכם בכלל בנים או בנות אי אפשר זה בלי זה כמו סיר ומזה שולחן וכיסא כמו שוקולד וניל לא משנה איכן או באיזה גיל בנים ובנות ככה העולם בנים ובנות ביחד זה מושלם אמא, אני מכינה שיעורי בית בימבמבו. אני הג'יני הכי מהנן. יפה, חכם, מלהיב! אני לא אתן רק משאלה אחת. מה משאלתך? מה? מי אתה? מה אתה עושה בחדר שלי? מה השם שלך? ג'יני בטטה במבמבו? שמי הוא ג'יני קלבסקה דה לבימבמבו. אני הג'יני הכי מהנן. יפה, חכם, מלהיב! אני נותן רק משאלה אחת. מה משאלתך? אני אסביר לך לאט. יש לך רק משאלה אחת. אני אקרא לך ג'יני בטטה במבמבום. אז גם המשאלה שלך תהיה בטטה. טוב, מה אני הכי רוצה בעולם? מה אני הכי הכי רוצה בעולם? אני יודעת. אני רוצה לשחק כדורסל כמו בן. ככה הבנים ישחקו איתי כל הזמן ואני הכי טובה שהם יתחננו לשחק איתי. רגע, לפני שאת בוחרת, יש לי משהו להגיד לך. תדעי מה טוב בשבילך בלי שיגידו למה ואיך והכל עוד מחכה לך יש בליבך את כל התשובות קחי איתך כל מה שתרצי תעשי רק מה שטוב לך תראי שהכל עוד יתגשם לך בסוף עוד ידלקו האורות יש בך עולם שלם מלא חלומות תבחרי כל מה שבא לך להיות ותאהבי לפני הכל את עצמך תחייכי גם אם כלום לא הולך ותראי אף פעם לא מאוחר אל תשאירי את הכל למחר יש את היום וגם בימים משונים שלא הכל יהיה ברור לפעמים בעיניים בשמיים תמצא
תמצאי בעצמך את הכוחות, תרקדי את עצמך מול מראה, תאהבי את כל מה שאת רואה, כי את שמש, את מוארת, אז אל תפחדי לגלות שיש בך עולם שלם מלא חלומות. תבחרי כל מה שבא לך להיות ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את היום. יש את היום. יש בך עולם שלם עליך תבחרי כל מה שבא לך להיות ותאהבי לפני הכל את עצמך תחייכי גם אם כלום יש בך עולם שלם עליך לראות תבחרי כל מה שבא לך להיות ותאהבי לפני הכל את עצמך תחייכי גם אם כלום לא עולה ותראי אף פעם לא מאוחר אל תשאירי את היום. וואו, ג'יני, אתה שר ממש יפה. טוב, לא משנה. זהו, החלטתי. אני רוצה לשחק כדורסל כמו בן. טוב, בסדר. יום יש את מהקמנד. טרילילו, טרילילו, תתמלא המשאלה. יש לי פנים של בן, יש לי שפם של בן, יש לי שיער של בן. לא, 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 איפה ג'יני? ג'יני! מה זה? זה ביבון מזהב? אני חייב לספר לחברים. שמעתם שיהיה את המופע הראשונה בבית ספר ברמן? כן, ויש פרס גדול. מה הפרס? שמעתי שמקבלים אישור לא לעשות שבוע. לא רק זה, גם מקבלים שיעור פרטי עם השף רב קפה. יא, איך בא לי סושי. תפסיק לדבר על אוכל, אתה עושה אותי רעב. טוב, בואו נדבר על מופע הראשונה. מה אנחנו יכולים לעשות? לשיער! אנחנו ממש לא טובים בזה. יש לי רעיון, אולי לרקוד. כן, כמובן. חברים, אני חייב לספר לכם משהו. אתמול הלכתי ברחוב ונפל עליי סביבון. סביבון? מה, מהשמיים? כן, מהשמיים, פתאום נפל עליי סביבון. סביבון מיוחד, מזהב. מזהב, תסיק, להמציא הסיפורים. אני לא מאמין. אני גם לא מאמין, תראה לנו. אמרתי לכם סביבון מזהב. וואו, איזה מגניב. תנסה לצובב אותו. אני מנסה, זה לא מצליח. תנסה שוב. אני מנסה. חברים, אני פה. על מה כולם מסתכלים? וואו, ג'יני. שמי הוא ג'יני של הבסקט לבים במבו. אני הג'יני הכי מהמם. יפה, חכם, מדהים! אני נותן לך משאלה אחת. מי שאתך? תבקש ממנו אוכל פסטה ממתקים. הר של שוקולד. לעבור את מופן השורשים של מור אביבה. רגע, מה אנחנו הכי רוצים? לזכות במופעה, כישרונות. אז יש לי רעיון. בואו נבקש מהג'יני לדעת לרקוד כמו הרב דן הכי טוב מכולם.
הלאה, מסכימים? כן. אז תבקש ממנו. ג'יני היקר, אנחנו רוצים לדעת לרקוד כמו הרקדן הכי טוב, הכי מפורסם בעולם. הרקדן הכי מפורסם בעולם שאני מכיר הוא מיכאל בריז'ניקוב? כן, אנחנו רוצים להיות כמו בריז'ניקוב. אין שום בעיה, מלא משאלה. תני לי לו, תני לי לו, תתמלא המשאלה! היי בנות, מה נשמע? יש משהו חדש בבית הספר? שמעתן, מה קרה? מה קרה? הבנים התגלו קצת כמו בלעינות בשיעור הזדמנות. כולם רוצים לזכות במופע הכישרונות. שבוע בלי שיעורי בית זה ממש חלום. טוב, זה ממש. חלום בלי שיעורי בית לשבוע. וגם סושי טעים עם הרב פפר. אני אפילו לא יודעת להופיע, אם יהיה לי אומץ להופיע לפני כל בית הספר. אוי, גם אני. אני רוקדת ואני מנסה לתכנן מה לרקוד. יש למישהי רעיון? אולי, is it your pop? או איזה מנגינה של בלט, אם את אוהבת את זה יותר? אני רוצה לשיר שיר. יש שיר שלמדנו בכיתה של מור אושרת, אצלנו בחצר. אני הולכת לשיר את התקווה. עופר, אני שרה את התקווה. אבל גם אני רוצה לשיר את התקווה. אולי תשאו ביחד. מה עם שירים של נועה? קיבל, היא זמרת מפורסמת בישראל. כן, אני אוהבת את השירים שלה ושל הראל סקאט. איך זה מתחיל? שאני עולה למעלה. שלוש, שתיים, אחד, אקשן. Let's go.
אני רוצה שתתחברי לילדה הנועה, זאת שחמה לרוח, עבדה קשה והצליחה. אני רוצה שכל ילד וכל ילדה שירו את הקליפ הזה, ידעו שיש להם גם כנפיים, והם רק צריכים למצוא אותם. אנחנו ממש טובות. אנחנו יודעות לשיר. נכון. אנחנו יודעות לשיר ולרקוד. אני ממש מתרגשת. גם אני, מופעת כישרונות הזה עושה אותי שמחה. אתן חושבות שיש להם סיכוי לזכות? אני אלופה, נגנית מספרך. לכולם יש סיכוי לדעתי. צריך לעשות הכי טוב שאפשר. כן, אין מה להילחץ. טוב, אני חייבת ללחם, יש מה שיעורי בית? כן, אני אפילו לא התחלתי. אני באמצע, תודה להתקשרתם לספר. ביי בנור. ביי! גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למופע כישרונות של בית הספר ברמן. השנה החלטנו לעשות מופע כישרונות כי פשוט הילדים שלנו מאוד מוכשרים. הילדים ייבחנו בשירה, ריקוד, הצגה, התעמלות, או כל דבר שהם היו רוצים והם ממש טובים בו. קבלו את השופטים שלנו, דלית, יקירה וארי. השופטים יעזו לנו לתת ניקוד ולשפוט מי ינצח בתחרות ולזכות בשבוע ללא שירי בית ושיעור סושי מדהים עם כבוד הרב ושף פפר. ועכשיו מילה מהשופטים. שלום לכולם, שמי דלית ואני ממש מתרגשת להיות פה. שלום לכולם, שמי יקיר, ואני שמחה להיות במופע הכישרונות של ברמן. שלום לכולם, שמי אורי, ואני חיכיתי כל השנה לרגע המיוחד הזה. גבירותיי ורבותיי, בואו נתחיל עם המתמודדת הראשונה, היא דינה.
צער אהובה שביה עומדים בין בים ובין בים המשנה המקום ירחם ירחם עליהם יוצאים משכן לברחם ובליור ומשיבו תודה רבה לדינה, שופטים. מה אתם חושבים? טוב מאוד. יפה. לא צריך להבין. זה בסדר. ועכשיו קבלו את מתמודדת מספר 2, לאה. תודה רבה שופטים. בואו נמשיך למתמודד מספר 3, נתנאל. וואו, מקסים. משהו שאני מאמין. ראיתי טובים יותר. ועכשיו מתמודדת מספר 4, יקירה. קבלו את דלי, מתמודדת מספר 5. וואו, תגילים יפים, הילדה הזאת ממש מוכשרת. וואו, דלי, תראית את זה שאת משתתפת במופעה? הסרטון קצר. מסכים עם יקירה, הסרטון קצר. אך מעניין מאוד, אך מעניין מאוד. ועכשיו מתמודד מספר 6, זה והכוסות שלו. מעודדות מספר 7, זהבה וכרמית ינדנו לנו בפסנתר.
המנגינה נאמר. אני אוהבת את המנגינה מאוד. המנגינה הזאת ממש מרגשת. קבלו בבקשה את מתמודדת מספר 8, יקירה לב הריקוד המאוד ידו. גו. טי, פוש. יאהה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 ה
ריקוד מאוד יפה. אני אהבתי את הקפיצות. אני לא אהבתי. קבלו את מתמודד מספר 9, רענן! ועכשיו המתמודדת האחרונה חביבה, מספר 10, אלה. הנקודות נספרות, בואו נחכה לתוצאות. תודה רבה שופטים נכבדים, והזוכה או זוכה הוא או היא, השם היא לאה כהן מכיתה 5A. אני עצוב, ממש רציתי לזכור. כן, גם אני ועוד אחרי מה שעברנו עם הג'יני הזה. זה לא נורא. מה, גם לכם היה ג'יני? החכמים אומרים, איזה הוא עשיר, השמח בחלפו. את צודקת, פני, מה אתם אומרים? בואו, לא ניתן מזה סיפור. זה כמו שאלו הסיפור. קדימה, בואו נסיים את זה ביחד. איך השיר מתחיל? אלו הסיפור שלי מתחיל בבית. אלו הסיפור שלי מתחיל בבית. איו, הסיפור שלי מתחיל בבית. איו, הסיפור שלי מתחיל בזמן. הכל הלך לי הכל הלך לפי הספר. ואז מתחילה איו, ואז מתחילה בלגן.
סיפור מצחיק, סיפור אחר לפזר לאנשים, מנגינות וחיוכים ואף אחד לא יפריד, לא לא אף אחד לא יפריד, לא לא אף אחד כבר לא יפריד בינינו Auction. Dis. Dis. Go. Miroto! No! Okay. I'm okay. Don't worry, I'm okay. Alright. I'm just relax. Think of happy times. Alright. Hello, COVID. Action. Okay. Action. Action. This time it's action. For sure. Shav kablu, kablu et mis nodedet mis... Hurry, mis rasha. I don't know where we're starting. Ken yeshla si... It's you. This year, we had more to be... blah, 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 blah. More track, can you try to say this year? You know, territory... Oh, the dash of team. Wait, okay. It's a shadow. Stop. Stop. Action. Oh, in a cutting, I'm going to be a little. Can you hold it? No. איך אני יכול לעזור לך? לעזור לך. אני יכול לתת לכם את הסל במגרש את הסעד. ואני לא נמיד לנו לשחק בסל של בית הספר. בוודאי. אופ, wait, I got to stop, hold on. Where are you going? Turn around. שמי פור, ג'יני כל הבסות על הבים במבום. אני הג'יני הכי מהמנן. יפה, חכם, מדהים! פולס. היי הר? יו הר! גם אני הייתי ילד, יד ביד הלכנו דרך. We're starting, right? Yes. No false alarms? No. Wait. Neither. Wait. Let's go. No bouncing.
Hello everyone, and welcome to this year's great show! הסיפור שלי מתחיל בבית. הסיפור שלי מתחיל מזמן. הכל הלך לי הכל הלך לפי הספר. ואז מתחיל להם.